אז אייקון, למי שלא מכיר, זה ארגון ללא מטרת רווח, שקם ב-2014 כבר 7 שנים. הבסיס של הארגון הוא בסיליקון ואלי, חלק מהצוות בסיליקון ואלי וחלק מהצוות בארץ. המטרה של הארגון הוא לעזור ליזמי הייטק ישראלי להצליח בארצות הברית. אנחנו מגשרים על המערכת, על האקוסיסטם בין ישראל ובין הסיליקון ואלי, לעזור לקהילה, קהילת הטק הישראלית והסיליקון ואלית להיות חזקות יותר ביחד. זה ארגון של ממברים, בשביל להיות חבר בארגון אתה צריך להיות 1 מ-3, שותף בקרן הון סיכון אמריקאית, בכיר בחברה, כל חברה אמריקאית גדולה, יכול להיות גוגל, לינקדין, ספורה, זרה, נייקי, שכל חברה כביכול שחוות לקוח רוכש או שותף של סטארט-אפ, ופאונדר של סטארט-אפ ישראלי, לא משנה אם הוא נמצא כאן או נמצא בארצות הברית. מה למעשה אנחנו עושים, איך אנחנו עושים את החיבור הזה? אנחנו לא עושים את הביזנס דיבלופמנט לחברות, למרות שכולם היו נורא רוצים. מה שאנחנו כן עושים זה מייצרים לחברות, לסטארט-אפים הזדמנויות ללמוד ולעשות את החיבורים האלה בעצמם. דרך אירועים אונליין ואופליין. מגוון אירועים, לפני הקורונה היה לנו המון אירועים בסיליקון ואלי, היה לנו כנס בסיליקון ואלי, היה לנו גם כנס בארץ, עשינו שעות משרד, פיירסייד צ'אט, אירועים קטנים יותר, אירועים לפי ורטיקל כאלה או אחרים, אירועים לנשים. בטק, ארוחות ערב עם משקיעים, באמת מגוון שכל אחד, לא משנה באיזה שלב הסטארט-אפ, ולא משנה באיזה ורטיקל הסטארט-אפ, יכול למצוא את עצמו, יכול לבוא וללמוד ולהכיר עוד יזמים באותו מקום, באמת לקצר ככה את הדרך מצד לצד של האוקיינוס. עם הקורונה, פתאום כמו כל סטארט-אפ טוב, שעשינו מהר שינוי, התאמנו את עצמנו לנסיבות החדשות, האופיס אורז, שעות המשרד, שהיו רק במשרדים שלנו בפאלו אלטו, ותמיד הרבה יזמים אמרו לי, רגע, אבל למה לא לעשות את זה בסקייפ, אז אמרו סקייפ או בזום, אמרתי, לא, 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 זה חשוב לשבת אחד מול השני, ולא הסכמתי, פתאום הפכו למרתונים ששעות משרד וירטואליות, ולכולם זה הרבה יותר נוח, וכולם רגילים לעבוד ככה, אז אנחנו עושים פעם ברבעון בערך, באמת מרתון מביאים בערך 50 מנטורים, משקיעים, יזמים מנוסים, בכירים בתעשייה, ופשוט יזמים נרשמים, וממש כמו, נכנסים כמו אצל רופא. אתה בא, אתה מדבר על הבעיות שלך ומקבל את הצעות. אז באמת, גם בנובמבר אנחנו הולכים לעשות עוד איזה סדרה של אירועים, אולי נועה שעובדת איתי תצטרף בסוף ותוכל לספר על זה, אנחנו הולכים לעשות סדרה של אירועים, עוד מעט נפרסם, אולי אני אפילו מגלה לפני שאנחנו פרסמנו את זה, יכול להיות, יואל תרגו אותי. אבל stay tuned, כי אנחנו הולכים לעשות רצף של אירועים, גם face to face וגם אונליין, זה משהו כזה היברידי מאוד מעניין, גם בסיליקון ואלי וגם בישראל. ממש ככה לנצל את העולם החדש הזה שנוצר. מאחורינו עומדת קהילה, אומרים, it takes a village, באמת it takes a village, זה הסטירינג קומיטי שלנו, יש כאן משקיעים, יש כאן חברים, יש כאן corporate executives, זה אנשים מנוסים, והרבה אנשים שמאוד מאוד מכירים את סיליקון ואלי, ובאמת באמת רוצים לראות אתכם מצליחים שם, ורוצים את החיבור הזה בין הקהילות. פעם אמרו לי, אני זוכרת שהסברתי לזה מישהו ישראלי, מה זה אייקון בהתחלה, אז אמר לי, אתם מסדרים את המאפיה. ואז אמרתי, נורא אהבתי את זה, והשתמשתי בביטוי הזה בשיחה עם איזה אמריקאי. אמר לי, oh, you can't say that, you can't say that. אז אוקיי, גם אני למדתי, אבל מכיוון שאנחנו פה בעברית, כנראה ש-I can't say that, אז אנחנו קצת מנסים לסדר את המאפיה, ולעזור לכל אחד להגיע, לכל מי שהוא רוצה להגיע אליו, וללמוד מהניסיון שנצבר. וכמובן אנחנו עושים את זה, אנחנו לא לוקחים כסף על מה שאנחנו עושים, אנחנו לא לוקחים אקוויטי מהחברות שהיו בסיליקון ואלי או חברות שעוברות דרכנו, והנדיבות של השותפים שלנו היא מה שמאפשרת לנו לעשות את זה. עכשיו אני רוצה להעמיק באחת התוכניות שלנו, דיברנו על הכנסים, דיברנו על אורחות ערב ומשקיעים, אנחנו פה היום בשביל לדבר על תוכנית הדגל, שקוראים לה SV101, הנה דורון, אני רואה שכל אחד בגן, אני רואה שאתם מסתכלים, מחפשים את עצמכם בתמונות, אני רואה. כן, זה שווה. האמת שהלכתי לחפש מה המשמעות המילולית של המילה מאפיה, כי זכרתי שבמקור המילה האיטלקית מאפיה לא אומרת משהו שלילי. אז מה היא אומרת? וזה רק... מאפיה זה בעיקרון... התיאור המדויק בגוגל זה swagger. The more commonly accepted dictionary defined meaning was the word mafia derives from the Sicilian adjective mafioso, which roughly translated means swagger. זאת אומרת, זה כאילו show-off כזה, boldness. זה לא מילה רעה, אבל בקונטקסט של המאפיה האיטלקית, זה הפך להיות משהו רע. לא משנה, זה סתם אני גיק, זה לא קשור. זה מצוין, זה מצוין, אל תדאג, טוב מאוד, מאוד מעניין, אהבתי.
אבל הנה, אני כבר מזהה אותך, הנה, אתה פה בתמונה, לא תמונה. אני פה, אני פה, כן, כן. הנה גל, נכון? כן, כן, הנה, כן. אז מה שאתם רואים... אור ואני משניים ימים. נכון, ביחד אפילו. נכון, אתם אחד יד השני, נכון. אוקיי. אז מה שאתם רואים כאן בתמונה זה אוף-סייט, שעשינו לבוגרים של כל המחזורים, לדעתי זה היה עד מחזור 6, נכון? לא. עד 8? 7. עד 7. אה, 8. נכון, עד 7 כולל. היום אנחנו כבר עכשיו בתהליך של אפליקיישנס למחזור ה-11. תכף אני אסביר לכם מה זה בדיוק הריטריט הזה, ולמה בעיניי הוא מאוד מאוד חשוב ומשמעותי. אז כמה מילים על מה זה SV101. זו תוכנית immersion, זה לא אקסלרטור אפילו, אני לא תחגג את זה במילה אחת. זו תוכנית מדהימה, תוכנית נפלאה, תוכנית שפעם אמרתי שהיא ששבועיים, אבל הבנתי שהיא הכל חוץ מתוכנית לשבועיים. אפשר להגיד טירונות, סוג של טירונות למתקדמים בסיליקון ואלי, ליזמי הייטק ישראלים שנבחרים בקפידה בתהליך סלקטיבי שעובר כמה דברים. יש לכם פה את התמונות של 10 הבאצ'ים המופלאים שהיו דרכנו, ואנחנו עכשיו באמצע המיונים, ביצוע של המיונים לבאצ' ה-11. אני קצת אחזור לשקף הזה, ואז אני אגיד, המטרה של התוכנית, אני אחזור אחר כך אחורה, המטרה של התוכנית הזאת, היזמים מגיעים עם שלוש מטרות מוצרות. רגע, כתוב לי, participants can now see your screen. מה עד עכשיו הם לא ראו? אני מקווה מאוד שהם ראו. אוקיי. השלוש המטרות המוצרות של התוכנית, אחת, לקבל פידבק על מה שאתה עושה, על המוצר שפיתחת, אם זה וידריה של סיליקון ואלי, להבין איך דברים עובדים טיפה אחרת בסיליקון ואלי, ולהתחיל לייצר את הנטוורק שלך בסיליקון ואלי. אני נורא רוצה להדגן את השקף הזה, ולהגיד שבעיניי פתאום, אולי אחת המטרות הכי משמעותיות של התוכנית זה להפוך ולהיות חלק מקהילת בוגרי התוכנית. ותעידו גם אתם, כי כאילו השבועיים, וגם את פעם אמרתי, זה תוכנית של שבועיים, והיום אני יכולה להגיד, זה ממש לא שבועיים. השבועיים אולי זה החלק הראשון, זה ההתחלה. באמת אנחנו, כמובן גיוס כספים זה לא מטרה, צריך להבין שאתה לא מגיע והולך לגייס כסף, אבל באמת יש לתוכנית שלוש שלבים. השלב הראשון זה התהליך של הבחירה מהרגע שנבחרת עד הזמן שאתה מגיע לוואלי. אנחנו מנסים לשים חלק גדול מהתוכן שאפשר לשים קצת קודם. אנחנו מצמידים לך בדי, שזה אחד מהבוגרים, שעוזר לך להבין איך לעשות את המקסימום מהזמן שלך בוואלי. שבועיים בוואלי מאוד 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 אינטנסיביים, יש בהם סדנאות, ביקורים בחברות, פגישות עם קרנות, יש לנו פורמט שאנחנו קוראים לו הגריל, שבה יזם בא ומציג ומקבל פידבק ממשקיעים אמריקאים, שזה משהו שלא קורה הרבה, הרבה סדנאות על סיילס ומרקטינג, שזה משהו שבדרך כלל היזמים מאוד מבקשים, ומצמידים לכל אחד, בדרך כלל לפחות שני מנטורים, שזה כל אחד לפי הצרכים האישיים שלו, אולי מישהו מהוורטיקל שלו, אולי מישהו שיש לו הרבה ידע במשהו שאתה דווקא חלש בו, ואתה עובד גם איתם. והחלק המשמעותי של התוכנית, בעיניי המאוד משמעותי, זה אחרי. אתה פתאום מצטרף לקהילת בוגרים מדהימה, שהיום כבר כוללת 130 בוגרים, גייסו ביחד $1.5 מיליון, 17 אקזיטים. מיליארד וחצי דולר. סליחה, $1.5 מיליון. כן, היו כבר 17 אקזיטים, 130 זה 85 חברות. דרך אגב, נראה לי ג'סיקה זה לא יכול להיות, זה לא 85 חברות. אם היו 10 בצ'ים וזה 9 או 10 בכל אחת, חסר לך פה את בית ש... נראה לי שחסר פה בית שעשר. אז זה קצת יותר מזה, זה קרוב ל... זה בטח זה 96 חברות שהיו, שהיו בתוכנית. והמספר שאני חייבת בצד ימין, 100% נט פרומוטר סקור, מי שלא מכיר, נט פרומוטר סקור זה דרך למדוד שביעות רצון של לקוחות, זה מדד שנע בין מינוס 100 ל-100, ואנחנו קונסטנטלי על 100%. חברות מסחריות מתגאות ב-30%, אז אנחנו מאוד מאוד מתגאים ב-100, קצת מפחדים שרק אפשר לרדת ממנו, אז אנחנו מאוד משתדלים להיות המשפחות מצוינים. עכשיו, רציתי לחזור לשקף הזה, כי יש כאן עוד שתי תמונות למטה שהן בעיניי מאוד משמעותיות, כי אני מדברת על הדברים שקורים מקהילת הבוגרים. אנחנו מצדנו, אנחנו ראינו שנוצרו קשרים חזקים בתוך כל בטש, אבל בסופו של דבר אנחנו מכירות, הצוות של אייקון מכיר את כל הבטשים, אבל הבטשים לא מכירים אחד את השני. זה לא... כשאני למדתי, עשיתי תואר שני, אז כשהייתי בשנה שנייה, הגיעו חבר'ה שהיו שנה ראשונה, אז לפחות אותם הכרתי. אז הכרתי שנה לפניי, שנה אחריי. כאן יש חצי שנה בין מחזור למחזור, אז דרכנו הם לא מכירים. אז מה שאנחנו רצינו לעשות, זה באמת לעשות את הריטריט הזה, מפגש שנתי של כל הבוגרים, שכל הבוגרים מוזמנים אליו. עשינו כבר שני מפגשים כאלה, וב-21 באוקטובר, אנחנו נעשה את המפגש השלישי הזה לבוגרים מעשרת המחזורים. יש שם המון
באמת המון, המון חיבורים מאוד משמעותיים שנוצרים. קשה לי להסביר איזה וייב זה, אבל אנשים נפתחים, מדברים על הקשיים שלהם, בטח אם אתם יזמים, אתם מכירים את זה שאתם פוגשים יזם אחר, איך הולך? אה, הולך מצוין, כן, גם אצלי הולך מעולה, ולמעשה אתה לא כך סגור שתוכל לשלם משכורות לעובדים, ויש לך פה בעיה עם איזה משהו, אז אנשים נפתחים ומדברים, ובעיניי זה מקסים, משהו שנוצר, עושים דברים אחד בשביל השני, מראיינים אחד בשביל השני, עונים על שאלות אחד השני כל הזמן, והחבר'ה פה בפאנל ישמחו בטח לתת עוד דוגמאות, והתמונה מימין זה מסיבת פורים, שהחלטנו, עלתה הצעה מאחת החברות, שאמרה, תשמעו, אני חברה עם 30 עובדים, כל החברות הגדולות פה בטק עושות מסיבות ענקיות בפורים לעובדים שלהם, ואני לא יכול להתחרות כי יש לי תקציב ל-30 איש, בואו נאחד כוחות. ופתאום אחדנו כוחות, ואני חושבת שזה היה, אני לא זוכר כמה חברות היו, אז אולי 40 או 50 סטארט-אפים הצטרפו, ועשינו מסיבת פורים ענקית משותפת לעובדים של כל החברות האלה. והבנו את הכוח שיש לנו גם כקבוצה. אז היום יש לנו קבוצת ספין-אוף של מנהלי משרד של חברות שהיו, שמדברות על, על הנחות לפעמים כקבוצה, עושים happy hour ביחד לפעמים, ועוד הרבה דברים אחרים נחמדים. אבל אני מרגישה שאני מדברת המון, אולי שנייה אני אתן לחברי הפאנל שלי להכניס איזה מילה, דיברנו על הבאדי, דיברנו על המנטור, דיברנו על הריטריץ, דיברנו על סיבת פורים, דיברנו על השבועיים עצמם ששם, אם כל אחד רוצה לבחור איזה נקודה אחת ולספר חוויה שהייתה משמעותית לו, בקצרה, אני חושבת שזה ייתן קצת צבע למי ששומע, ואז אני אוכל להמשיך הלאה. דור, נראה לי שאתה רוצה להתחיל. אני מוכן להתחיל. תראו, אני אסיים את האינטרו שאני באמת, בבית שלוש עשיתי את התוכנית, עברתי לוואלי, ואחרי שנתיים חזרתי לארץ, שאני יכול לספר מעט טיפה יותר על זה. ואני חושב שבעצם יש פה שני דברים שהם נורא חזקים. קודם כל, התוכנית, ה-SV101, היא באמת פתח לעולם, והיא באמת, הכניסה ל... אני לא רוצה להגיד מאפיה, כי זה נידון מספיק, המילה הזאת, אבל היא כניסה לקהילה שהיא סביב אייקון בוואלי, שהיא מאוד משמעותית למי שעושה יזמות בישראל. יזמות בישראל, השוק שלו הוא לא פה, המשקיעים הם לאו דווקא פה, זה עולם חשוב להיכנס אליו, והתוכנית היא אקסלרציה לכניסה אליו. הדבר שאני כן אספר על מה שקורה אחר כך, שאני חושב שזה החלק השני הכי חזק, מעבר לאירועים עצמם, זה הקהילה ביום-יום. תראו, אצלי בחברה, בהנהלה יודעים להגיד לי, נו, תשאל את אייקון, כאילו תשאל את הקבוצה. כי יש לנו איזה דיון ואני רוצה משהו, אנחנו לא סוגרים אלינו, אומרים לי, נו, תשאל את הקבוצה, כאילו לבדוק מה הם אומרים. זה באמת הגיע לרמה שגם ביום-יום שיש לי דברים על הראש, יש לי מי לדבר, בצורה מאוד פתוחה, נוחה, עובר לפרטי עם מי שזה רלוונטי, וגם כשאני מתרגם היום לדברים מטיפה יותר אסטרטגיים, אני חושב עכשיו על סיבוב, אני יודע למצוא בקבוצה, ומכיר את האנשים כבר, אז אני יודע מי עשה את זה לא מזמן, מי עכשיו התקדם, וזה באמת נהיה לי, אני תמיד בשוק מזה. עד שבא לו פייסבוק לפני זה. עד כמה אני משתמש בקהילה, שזה נהיה הכי קל בעולם, ומאוד מאוד, מאוד משמעותי בפעילות היומיומית שלי, שאני באמת היום כבר מנהל 130 עובדים, ויש לי מלא יועצים ואופרציה, ועדיין התוכנית שעשיתי לפני 3-4 שנים, כבר לא זוכר, נשארה סופר משמעותית. אני ניסיתי שהפסקתי את השיתוף מסך לרגע בזמן שאתם מדברים, אבל בוא דורון, נראה לי שאתה גם רוצה להגיד איזה משהו קודם, תבחר איזה משהו אחד, אפילו סיפור אישי של משהו שקרה לך בזכות התוכנית, או דרך התוכנית. אהבתי דור שאני יודעת כבר לשלוח אותך לאחרון. אז אני אתמקד דווקא במה שלי היה, אתה יודע, פוצץ לי את המוח כשהתחלנו לעשות את האייקון, ואני אגיד מראש שכמו הרבה אנשים שהם מנכלים של סטארט-אפ, השאלה אם אתה יכול לפנות לעצמך שבועיים וללכת לעשות משהו כמו SV101, היא שאלה לא קלה, כי אתה בתחושה שהעולם יכול להתפרק בשבועיים האלה, ואתה לא יודע אם אתה יכול להשקיע את השבועיים האלה. מה שלי היה מאוד משמעותי בתוכנית, זה שדרך המפגשים השונים שהתוכנית מאפשרת בשבועיים שלה, אתה נפגש עם יזמים ישראלים שעברו לסיליקון ואלי ובנו חברות של מיליארדי דולרים,
במקרה של המחזור שלי, בית 5, זה היה נועם ברדין, וזה היה ניר צוק. ולדבר עם האנשים האלה, ורמת הפתיחות שבה הם דיברו, הייתה מהממת. היא לא הפיינה, לא את רמת הפתיחות שבה VCs מדברים, ולא יזמים אחרים מדברים. נועם ברדין דיבר על כל הקושי, גם בעבודה עם משקיעים לפני המחירה לגוגל, וגם על מה שקרה בשנים שאחרי ההצטרפות לגוגל. ניר צוק דיבר באומץ רב על ההחלטה לא להיות מנכ״ל החברה, אחרי שהוא הקים אותה וגייס לה כסף, ורק לשבת עם אנשים שבנו חברות של מיליארדי דולרים, באותה נקודת זמן עבורי, אני עשיתי את בית 5 ב-2018, היה מאוד מאוד משמעותי לאימפוסטר סינדרום שלי בתור מנכ״ל, ופשוט להבנה שאנשים עוברים את הדברים האלה בדיוק כמו שאתה עובר אותם. על הקהילה אני בכלל לא מדבר, זאת אומרת, מהבחינה הזאת, עם כל שנה שעברה מאז 2018, ועם עוד חברות שהצטרפו, ועם כל הגודל שהמפעל הזה שנקרא אייקון הלך וקיבל, זה רק הפך למשהו יותר חזק ויותר משמעותי, ומה שדיברנו עליו בהתחלה, כמות הגיוסים שהחברות האלה עושות, היזמים שכולם עוברים דברים דומים, וזה צריך CMO, וזה צריך שירות דיגיטלי כזה או אחר, אז מיד יש ריוויוז, זה ממש, הקבוצות וואטסאפ שאליהם אני משתייך כחלק מאייקון, אחרי השבועיים הראשונים, ממש הפכו לסוג של אורקל. אתה הולך לשאול אותו את כל מה שאתה לא יודע, או מתלבט לגביו, ובמקרה הטוב אתה תקבל לצעה טובה שממש יכולה להציל לך את החברה ולקחת אותה לשלב הבא, ובמקרה הפחות טוב אתה תקבל אמפתיה, שזה לא פחות חשוב כשאתה יזם, כי יזם החוויה הכללית שלו היא חוויה של כל העולם נגדי ואני לגמרי לבד. אז מכל הבחינות האלה עבורי האייקון היה סופר משמעותי ונשאר סופר משמעותי, ואין לי מספיק מילים להמליץ מספיק אם יש מישהו על ה... על ה, על ה, על ה, attendees list, שעוד לא השתכנע שזה משהו שצריך להילחם ממש חזק כדי להצטרף אליו, אז דברו איתי בפרטי. אני רק רוצה להוסיף באמת על מה שאמרת, זה נכון שגם בשבועיים האלה אנחנו באמת נפגשנו עם אנשים שהם מדהימים, אבל גם מה שבאמת אני חושבת שהיה לי גם מאוד משמעותי, וזה גם החברויות האלה שנוצרו בינינו, בין החברים בבאץ', ובעיקר, אתם יודעים, אנחנו מגיעים בשלבים נורא שונים של החברות לפעמים. אז באמת לדעת שיש לך גם אנשים כמוך שיושבים איתך באותו חדר ומקשיבים ביחד לניר צוק, וכל אחד לוקח את הדבר הזה שלו, ואתה באמת יכול לסגור פינות מאוד מאוד מהר והתייעצויות. אצלנו גם במחזור, אני חושבת שאנחנו היינו הבאץ' הראשון או השני שגם גרנו ביחד, וזה גם בכלל מוסיף לכל החוויה הזאת. ובאמת כל המחזורים, אנחנו מהמחזור הראשון גרו ביחד. כל המחזורים, אוקיי, אז אני חשב, נכון, אבל היה זה משהו של ה-Airbnb כזה של כולם, אבל לא, אוקיי, אז מעולה, זה באמת גם תורם מאוד מאוד לחוויה, כי אתה גם... אולי הייתם אתם המחזור הראשון שהחלטנו שאנחנו לא סומכים על הבאץ' למצוא משהו, ואנחנו לפני זה. את הבית לבאץ' הבא. נכון, נכון, ואז נכון, גם אנחנו היינו צריכים לבחור, נראה לי אפילו אסף הוא זה שבחר, אם אני לא טועה אצלנו בבאץ', וזה באמת גם אתה לוקח את כל זה יום נורא נורא ארוך, ובאמת פוגשים כמה שיותר אנשים, זה מאוד מרוכז כל השבועיים האלה, וכזה ממש יכולים להקל את הכל ולאבד את הכל ביחד, ובאמת תוך כדי שאתם דיברתם ככה, אני עוברת על הוואטסאפ שלי כדי לראות, זה לא רק שהקבוצות של אייקון הן הראשונות, זה אפילו אנשים האינדיבידואלים שאתה מדבר איתם, אז הם גם ראשונים. שזה ככה מדהים לראות. סתם אמרתי, נעשה כזה איזושהי התנסות כזאת עם עצמי. אז זה באמת לגמרי משהו מיוחד. ואת יודעת מה עוד, כאילו כולכם אתם במקסים, אבל אתמול פגשתי את אביאל, חבר שהוא גם יזם מבית שחד, הוא סיפר לי שיום לפני זה הוא נפגש לארוחת ערב עם עוד שלושה חבר'ה מהבית שלו. כאילו בית שחד שהיה ב-2016, כמה קשרים חזקים. מדהים. אני יכולה ממש לתת אנקדוטה עלינו, כי אני ואסף באמת היינו בכנס ביחד, לפני שבועיים בוואלי, והיינו שלושה חבר'ה מאייקון, במקרה כולנו גם היינו בית שבע, וזה מדהים לראות איך אתה יכול להגיע לכנס כזה גדול, אבל כולנו נמצא אחד את השנייה, ותמיד ככה נשאר, we'll stick together, שזה גם משהו מדהים, ולגמרי אסף אני מעבירה לך את ה... לא יודע, באיזה כנס אתה היית, היו שם איזה 100 איש, זה לא גדול, כדאי. בגדול אני אגיד, אני קצת יותר... הסתכל על עצמי לפני אייקון, והתפיסה שלי לגבי זה הייתה שיש לי סטארט-אפ
אני, אין לי מושג אם יש לו product market fit או לא, אני אפילו לא מבין מה זה אומר. עד היום אני לא בטוח שאני מבין מה זה אומר, אבל בגדול הסיטואציה האמיתית הייתה שהיה לנו פחות או יותר לקוח אחד, היה לנו פחות או יותר התקנה אחת, הגענו לאייקון וברמה הכי פרקטית שיש, כן, גם אני פחדתי כמו דורון מהשבועיים האלה של להניח לכולם להיות בישראל ו-shit will happen, whatever. אנחנו יצאנו מהאייקון עם תפיסה הרבה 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 יותר ברורה של מה זה חברה שמוכרת ב-100 מיליון דולר. ודורון דיבר על אנשים שהקימו חברות של מיליארד דולר, הדבר הראשון שאתה מבין זה שהם בכלל חושבים בסקאלה שאתה חושב בה. אתה כולך מת מהשוטף ורוצה לנסות להבין מה קורה שם ואיך אתה הולך להתמודד עם זה, והם מראים לך איך אמריקאים מסתכלים על זה, איך יזם אמריקאי שמתחרה בך מסתכל על זה, איך הוא הולך לגייס כסף, איך המשקיעים מסתכלים עליו, איזה שאלות הם בכלל שואלים את עצמם, זה שאלות אחרות לגמרי, ואתה מתחיל סוף סוף לדמיין את עצמך עם חברה של 100 מיליון דולר במחירות, וגוזר אחורה ומבין שבעצם איך אתה רוצה לבנות את החברה הזאת קדימה. הדבר השני שהיה מאוד פרקטי, יסמין דיברה על הבאדיז, אז הבאדי שלנו היה כאילו מאוד משמעותי, אבל המנטורים שלנו, אני חושב שהיו אפילו יותר משמעותיים לנו. התקנות הראשונות שלנו בארצות הברית זה המנטורים מאייקון הביאו לנו, עד היום הם מלווים אותנו עם החברה. כן, המנטור שלה, כי אתה יכול, אתה רוצה, אתה יכול להתקדם להגיד מה התפקיד שלהם? אז לנו היו שלושה מנטורים, אחד בהיבט מאוד טכנולוגי, הגיע מגוגל, לדבר יותר בהיבט של איך לבנות את הארכיטקטורת וסקייל. היה לנו מנטור בשם אופר יהודאי, שהוא הפרזידנט של פייבר, היום נמכרו דיג'יטל טורביין, אז הוא באמת הכיר לנו לקוחות, כי הוא היה הטארגט אודיאנס שלנו, ואנחנו ביקשנו אותו ספציפית מהמקום הזה, והוא הכיר לנו לקוחות אחרים, והוא עד היום אדבוקט מאוד חזק של החברה, והיה לנו בהיבט של הפארטנרשיפס את אירי טרשנסקי, שהיה בזמנו ב-Itachi Vantara, היה אחראי על כל הקלאוד שלהם. גם היה לנו בעולמות של איך אתה עושה פארטנרשיפ עם שחקן מאוד מאוד אסטרטגי, מאוד מאוד עצום כאילו בהיבט. אני חייב להודות ש מאותו רגע והלאה באמת שינינו בטירוף את איך החברה מתנהלת, לאן היא מכוונת, מה הרודמפ שהיא בונה, ויצאנו בדרך אחרת לגמרי. מדהים. אני רוצה לקבל את פניו של אורן ברזילאי שהצטרף אלינו. אורן, רק בוא תציג את עצמך למשפט אחד. שלום לכולם, תודה יסמין. אז אני אורן, המנכ״ל ואחד משלושת המייסדים של אקוויטיפי. מה עוד לספר? בוגר של בית 8, חי בוואלי. נכון, בוגר של בית 8, חי בוואלי, עברתי לוואלי ממש תוך כדי בית 8. אז אנחנו עוד שנייה נתחיל את הדיון שלנו על אם לעבור ומתי לעבור, אבל אני מהר אסיים את המצגת שלי, כי אני חושבת שנשאר, תודה על כל הצבעים שחלקתם, הנה פרזנט, לא נשארנו יותר מדי, רק לדבר על בית 11, שהוא הולך לקרות בסיליקון וואלי, בגלל הקורונה גם בית 9 וגם 10 היו בארץ, ועשינו את הפגישות בזום. שהייתה חוויה אחרת, כי היה גיבוש מאוד מאוד חזק בין האנשים, אבל גם היה חוויה אחרת, כאילו היינו בוואלי. אז בית 11 חוזר לסיליקון וואלי, אני מקווה שגם הבוגרים של בית 9 ו-10 מדי פעם יבליחו, יוכלו להצטרף לחלק מהדברים שם. מי צריך להגיש? מי כדאי לו שיגיש אפליקיישן? אז בגדול זה מאוד גמיש. אנחנו רוצים יזמי הייטק ישראלים טובים, מצליחים, שרוצים לגייס כספים או למכור בארצות הברית, שזה בוא נגיד לדעתי 99-95% מהסטארט-אפים רוצים להצליח בארצות הברית. אז הבאת כולם, אבל מבחינת שלב ומבחינת ורטיקל, אני חושבת שאנחנו מחפשים אנשים שכבר יש להם, שהם כבר מוכנים להתחיל למכור. לא צוותים שהם עדיין עם רעיון, או צוות שהוא עדיין לא שלם, או שעדיין לא עובדים על זה ביחד, או שעוד יש להם רעיון ועוד לא הראו שיש התכנות טכנולוגית כאן. אם אתם ממש בסוף הפיתוח, התחלתם למכור, אתם כבר מוכרים, אבל עוד אין לכם פרודקט מרקט פיט, זה מרגיש לי הזמן הכי נכון. עם זאת, היו אצלנו גם חברות שהגיעו, שהן כבר היו עם מחירות והן כבר היו לפני growth, הייתה חברה שגייסה כבר 40 מיליון דולר, הייתה חברה שגייסה 13 מיליון דולר, היו חברות בשלבים שונים, וגם היו חברות שלא גייסו כלום עדיין, והחלטנו לחרוג מזה. לכן אני רואה, אני מיד אקרא לך לשאול את השאלה, אז באמת הסוויט ספוט בעיניי הוא תחילת מחירות בארצות הברית, אבל אנחנו יודעים גם להגמיש את התוכנית, ואם פתאום נראה שיש הרבה חברות מצוינות
שהן מוקדמות, או הרבה חברות מצוינות שהן מאוחרות, ויכולות יותר נשנה קצת התכנים של התוכנית, ונביא אותם. אני כן רוצה שתהיה חברה שכבר יש מה להראות, כי כשאני שמה אתכם מול לקוחות פוטנציאליים, או מול משקיעים, ועדיין אין מוצר ואין מה להראות, זה קצת חבל. זה קצת, יש להם פחות מה לקבל מזה, והייתי רוצה שזה יהיה משהו שהוא גם וגם. מבחינת ורטיקל, כל הוורטיקלים הם מתאימים. כדי להוכיח לנו שאתם כאילו כבר בשלב הזה, אנחנו מבקשים שתהיו אחרי גיוס של, כאילו להוכיח רצינות, אנחנו מבקשים שתהיו אחרי גיוס של לפחות $1,000,000. בפועל החברות שמגיעות, הן מגיעות אחרי שהן גייסו יותר $1,000,000, אתם יכולים לראות פה את הגיוס החציוני והממוצע לפני הבאץ', שהוא ככה עולה, תסתכלו בבאץ' 9, היה לו גיוס לפני הבאץ' מאוד גבוה, אבל לדעתי זה פשוט בגלל שעבר הרבה זמן, מהזמן שהם נבחרו עד הזמן שהבאץ' קרה בגלל הקורונה, דחינו טיפה את הבאץ', אבל בסופו של דבר מגיעות חברות עם גיוס הרבה יותר גבוה $1,000,000. זאת אומרת, אם גם אם גייסתם 7, 6, אל תחשבו שאתם תהיו אנומליה, ממש לא. מה עוד חשוב שאני אגיד עכשיו? כל הוורטיקלים רלוונטיים, אפשר לגשת מכל וורטיקל, היו גם חברות קונסומר. זמנים, זה משהו שחשוב, אז תשימו לב שנייה, אנחנו גם מפרסמים את כל הזמנים האלה. בבקשה להגיש עד ה-20 באוקטובר, יש עוד 14 יום להגיש. לא היה מחזור שלא קיבלתי אפליקיישנס יום אחר כך או יומיים אחר כך, זה עושה את כל התהליך גם לאוגן וגם גם איתי יותר, ואנחנו החלטנו לא לעשות חריגים ולא לקבל אפליקיישנס אחרי ה-20 באוקטובר, אז אל תחכו ליום האחרון, אפשר להגיש לפני, האפליקיישן היא לא מאוד מסובך, רוב הדברים שאנחנו שואלים כבר יש לכם. אנחנו נבחר מתוך החברות שיגישו, ובעבר הגישו בערך 150 חברות כל פעם, אנחנו נבחר כ-30 פיינליסטים שיבואו ויציגו בתל אביב פנים מול פנים ב8-9 ו-10 בנובמבר, זאת אומרת לא בכל התאריכים באחד מהם. כמובן שבגלל הקורונה או בגלל דברים כאלה נתאים את עצמנו בהתאם, ואם יהיה מישהו שיחייב בגלל בידוד או משהו אחר להגיע להציג בזום זה גם יהיה אפשרי, אבל אם יש לכם דרך להגיע ותו ירוק זה עדיף. המחזור עצמו, זה מסתיר לי, למה אני לא רואה את זה? זה, הנה. המחזור עצמו יהיה בסיליקון ואלי, לשבועיים החל מהעשירי בינואר, 2022, לא 2021, זה הלוואי שיכולנו לחזור בזמן. העלות היא $1,500 לאדם, ועבור הוצאות משותפות, אבל אתם מטפלים בטיסות של עצמכם ובמגורים המשותפים, זה עבור הוצאות משותפות שלנו. אי אפשר להיות בעוד תוכנית באותו זמן, אלא אם כן זו תוכנית שהיא מאוד שלא מצריכה מכם כלום, אי אפשר לנסוע לכנס ליומיים באמצע, אנחנו צריכים את תשומת לב ה-undivided attention שלכם, כל חברה יכולה לשלוח יזם אחד או שניים, אחד מהם חייב להיות המנכ״ל, ויש לנו גם לינק לאפליקיישן. אני אגיד לחלק מהמשתתפים פה, זה לגבי אינטל איגנייט, יש איזה סידור שעובד גם בין אינטל וגם אייקון. מעולה. עכשיו, לפני שנעבור לדיון על איפה גרים, הייתה שאלה לכן, אני אעשה allow to talk, הנה, I can do it. שלום חן. הלאה, זו רבה, חן מספיד סייז. עכשיו בעצם על נית השאלה, רציתי לדעת אם יש חברות שהן גדולות מדי בשביל לתוכנית, אבל לפי הגודל הממוצע שראיתי של ההשקעה, אז אני מרגיש שאנחנו בסדר. אני חושב שהשווי פחות רלוונטי, יותר הסבב. אני חושבת שגם בסופו של דבר, כמו שאמרתי, אנחנו, בסופו של דבר אנחנו מאוד גמישים. אנחנו יודעים להתאים את התכנים של התוכנית, ומה שאנחנו עושים זה אנחנו עושים חברות טובות, אני מחפשת אנשים גם שיהיו חלק, שיתאימו לקהילה, שיהיו אנשים שמוכנים ללמוד ושאפשר ללמוד מהם, שדור ישמח לראות אותו בכנס, ושגל תתקשר אליו אם היא רוצה להתייעץ על משהו, ושאורן יזמין אותו לבירה, כי סתם כיף לו שהוא מגיע לאזור, אז חשוב לי שדורון ישמח לארח אותו במשרד שלו, אם הוא נתקע בלי משרד, מה שכבר קרה לנו השבוע, מישהו כתב בקבוצה, היי, אני מחפש משרד לשבוע בתל אביב, בום, הוא אצלך אסף, נכון? כן, להביא אותו. הוא הביא אותו שיגיד שלום, אני גם הצעתי לו את שלנו, אבל הוא בעדיף אותך, אני לא מבינה למה. אז אנחנו מחפשים פחות מאית השלב הספציפי בדיוק שאתה נמצא בו, איזשהו DNA שיתאים לקהילה, ואנחנו גם יודעים להתאים את התכנים לחברות שונות באותו מחזור. אם יש מישהו שהוא בגרוץ ומישהו שהוא בשלב מוקדם יותר, נדע להוציא ולפצל ולהתאים את התכנים ולהביא להם משהו אישי יותר. אז בואו נדבר קצת, יש עוד שאלות על ה-SVR, אמרנו שנדבר קצת על רלוקיישן. אני אשמח כן להתייחס לנקודה הזאת, כי זו נקודה חשובה. שני, כאילו, פשוט בהקשר הזה,
מי ש... ואני רואה שעמי יצטרף, אז אפשר גם להעלות אותו. מי שרוצה דברים מסוימים, אנשים ספציפיים להיות איתם בקשר, אנחנו עשינו את זה תוך כדי הבאץ' והביאו לנו אנשים ספציפיים בהקשר הזה. זה כאילו, זה דבר שקורה, ואם חלמתם, לא יודע, לדבר עם ה-VP Engineering של פייסבוק, אז יביאו אותו ואחרים. זה באמת הסיפור. עמי, סתם העליתי אותך, אתה רוצה לדבר? רוצה להצטרף? טוב, אני רואה את עמי, עמי, אם אתה חוזר ואתה רוצה להצטרף, אבל אני גם רואה שגיא הורוביץ כאן, וגיא הוא מנטור אצלנו, אז גיא, אם תעשה סימן, אם בא לך לעלות ולהגיד משהו גם, אני אשמח לעלות אותך. אז בואו נדבר טיפה על רילוקיישן. אורן, אתה פספסת או מי שפספס בהתחלה, הנה, גיא רוצה להגיד שלום, בוא גיא, תגיד שלום. שלום למנטור. מעניין, שומעים אותי? שומעים, אבל לא רואים. לא רואים, רגע, לא רואים, זה כי אני לא יודע איך לטפל את הדבר הזה. זה... עולה פה בבקשה בצ'אט שאתם תשאיר לנו איזה שיר. זה רק למי שיגיע, מי שיעבור את כל המבנים ויגיע לסיליקון ואלי, יקבל לא רק שיר, אלא גם הופעה. אז למי שלא מכיר, אז למי שלא מכיר, גיא הוא שותף בקרן של דויטשה טלקום, חי בוואלי, מגיע לתוכנית, תומך בה ומצטרף כמנטור הרבה פעמים, עוזר לנו בתהליכי הבחירה של החברות. בתור לא משתתף בתוכנית, בתור מישהו שמגיע מהצד השני, אם יש לך איזה אינסייט שאתה רוצה לחלוק עם האנשים כאן. קודם כל, מוזר הפורמט הרדיופוני הזה, אין לי מושג איך מפעילים מצלמה, תתעצו להסתדר בזה. אז מעבר לכל מה שכבר נאמר, ואני חושב שמשתתפי התוכנית בעבר הם העדים הכי טובים לאיכות של התוכנית ולערך שלה, אני חושב שגם אנחנו כקהילת משקיעים מקבלים המון מהאינטראקציה עם סטארט-אפים שנבחרו בצורה כל כך קפדנית ובצורה כזה גם מקצועית, כלומר אנשים שמעורבים בתהליך הבחירה, לא רק אנשים שרואים כאן, אלא עוד משקיעים ואנשים אחרים שבאמת יודעים מה הם מחפשים, והאיכות, כלומר, עצם זה שנבחרתם, נבחרתם ונבחרתם להשתתף בתוכנית הזאת, היא כבר איזשהו אמצעי סינון גם מבחינתנו. כלומר, כשאני פוגש חברה, סטארט-אפ שהשתתף ב-SV101, אני כבר יודע שמדובר בחברה איכותית. וזה נותן לי גם את הביטחון שאני לא משחית את הזמן שלי, יש עם מי לדבר ויבינו אותי, וזה דברים מאוד חשובים במיוחד בעולם שבו הזמן שלנו נמדד בדקות. דבר נוסף שאולי שווה להגיד זה שנכון, אפשר לעשות תוכניות כאלה בזום, ואפשר לפגוש משקיעים ברימוט, אין תחליף למגע האנושי. ובסופו של דבר היכולת שלי, להאמין במישהו, להאמין למישהו, להיות סוגל לשאול את השאלות הקשות ולקבל תשובות אמיתיות, היא עשרות מונים יותר גבוהה כשאתם נמצאים פה פיזית. וזה עובד בשני הכיוונים. אז גם אם לכאורה, וסליחה, אני יודע שהתוכנית הזאת רצה כבר שני מחזורים ברימוט או בישראל עם כל מיני פאצ'ים, אני בטוח שחלק מהעניין הזה של המגע האנושי הוחמץ, ואני משוכנע שה-11 ייהנה מאוד מהעובדה שזה חוזר לפה לסיליקון ואלי. אני כמובן, בלי קשר לאייקון, אבל במיוחד עם קשר לאייקון, תמיד זמין, פנוי לשאלות, להמלצות, לעצות, בירה, וגם לשיר, צריך. יסמין, במיוט. תודה, המשפט של 2021, לא חשבתי שהוא ימשיך איתנו הלאה. המשפט של 2020, לא חשבתי שימשיך ל-2021, את במיוט. באמת, יש לנו כאן הצוות המקסים שלנו, ג'סיקה הצליחה להביא מגוון דעות על ענייני הרילוקיישן. אורן, פספסת קודם, אבל אמרתי, אתה נמצא בוואלי, דורון עזב את הוואלי ועבר לאוסטין, דור היה בוואלי וחזר לארץ, אסף בארץ ולא רוצה לעבור לוואלי, וגל למזוודות. אז המון פרספקטיבות שונות, ואני מרגישה שהייתה לי משנה מאוד סדורה לפני הקורונה על החשיבות של להיות בוואלי, ושזה, כולם מביאים לך דוגמאות של חברות שמאוד הצליחו ונמצאות בארץ, כמו וויקס למשל, ותמיד יש חריגים, ומאוד האמנתי שמה שנכון זה באמת לקחת כמה שיותר מוקדם את המנכ״ל או את מי שצריך ולהעביר אותו לוואלי. וכן, יש לזה חסרונות, אתה צריך לנהל צוות מבוזר, יש לך הרבה הבדלי שעות עם בינך ובין הצוות, אתה צריך איזה co-founder בארץ שאתה מתקשר איתו בטלפתיה, ואני הרגשתי שבסופו של דבר היתרונות עולים על החסרונות, וזה חשוב. ואני ככה לא יודעת, אני קצת מגולבלת עם הקורונה, לא יודעת איך זה השתנה, איך זה לא השתנה. אז בוא נתחיל איתך דווקא, אסף. אני יודעת שאתה
מתנגדים, לא מהמתנגדים לחיסונים, אבל מהמתנגדים למעבר, מנהל חברה מדהימה, גרניולט בצמיחה היסטרית, אבל לא מוציא את זה מזוודות מהבוידמונד. אז מה היתרונות, כאילו, למה לדעתך, למה זו החלטה, מה עומד מאחורי זה? יש כמה דברים שעומדים בזה, זה חלקם מאוד ייחודיים לנו, כאילו גרניולט היא חברה שהיא מאוד טכנולוגי אוריינטד, כאילו ה-R&D הוא דרייבר מאוד משמעותי לצמיחה שלנו, והיכולות שה-R&D יודע לייצר הן מאוד אקוטיות, אז הקשר ל-R&D ולוודא שה-R&D עובד על הדברים הנכונים, במיוחד בעולמות הריסרצ' הוא יותר משמעותי אולי ממקומות אחרים, לא בטוח, אבל זה נקודה שהיא בשבילי מאוד, מאוד משמעותית. הדבר השני זה שבסוף, אני גם כאילו, זה קצת אישי, אבל אני נשוי, אבל אשתי באנגליה, אז מבחינתי אני יכול לטוס על הקו להיות חופשי, דותן למי שתהה על החברות שזה, אתה רוצה להגיד משהו? לא, סתם, קראתם להגיד שלום. היי, מעניינים. המסים את זה. נתנו קודם דוגמה על איך החברות פה, יש פה ערבות הדדית ועזרה אחת השנייה, וסיפרתי איך שרק כתבו בצ'אט שמחפשים משרדים וכבר כולם עטו עליו ואסף זכה. אז הנה, זה דותן, עטנו על דותן. אנחנו זכינו. אני כבר עליתי 3 קילו, אנחנו פה יומיים וכמות האוכל פה מטורפת. כן, זה המסים שאתה משלם כשאתה מתארח אצלנו. קוראים לך לבוא להגיד שלום וזורקים לך אוכל. טוב, אני רץ. אז בוא נחזור לדיון, כי אולי זה נראה שזה רק חמישתנו בזום, אבל שישתנו בזום, אבל יש לנו פה קהל, כי זה וובינר. אז אסף, אם אני אכליל את... קודם כל, אז אני תמהה מה המחיר שאתה חושב שאתה משלם על הבחירה הזאת, ואם אני מנסה להכליל את זה להמלצה, אתה חושב שזה נכון יותר לחברות כמוך, בהם הקשר עם הפיתוח הוא משמעותי יותר, או שזה... או שלא? אני אגיד את זה בשני הקשרים, כן, בסוף עד שהיה ברור לנו קצת יותר איך נראה הפרודקט מרקט פיט, גם היה ערך מאוד גבוה בלהיות מאוד צמוד לכל הדברים, הדבר השני זה שקלירלי יש לזה גם מחיר בזה שאני לא בארצות הברית, אני לא אגיד ספציפית לגבי הוואלי, אבל כשאנחנו נפגשים פנים מול פנים עם פארטנרים, אז גיא ציין את זה, או עם פארטנרים, או עם ויסיס, גיא התייחס לזה בנקודה מאוד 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 משמעותית, שבאמת, זה שונה לגמרי. אנחנו בונים עכשיו את התוכנית ל-2022, וקלירלי דברים שאנחנו יודעים לסכם איתם כשאני והשותפים שלי שם, זה שונה לגמרי מאשר דרך הזום. יש לזה הרבה ערך להיות שם. אבל להיות בוואלי, או בווסט קוסט בכללי, אני מרגיש שזה עול שאני לא הייתי יכול לשים על עצמי, לקום ב-8 בבוקר ושפה כבר יהיה 6 בערב, להבין שדברים לא קרו כמו שצריך, או כל מיני דברים כאלה, להבין את זה רק באיחור של 24 שעות, ולהגיב ב-SLAs כאלה איטיים מבחינתנו, היה משהו שלא הייתי יכול לרשות לעצמי. אז דווקא בהקשר הזה, אני חושב שגם אם הייתי עובר, זה היה לאזור ניו יורק, אני כן משלם על זה עוד מחיר, שאני באמת טס הרבה יותר מהרבה אחרים, אני עושה את זה פעם בחודש לפחות, לאזור השבוע כל פעם, אבל זה כמו שאמרתי גם במצב האישי שלי מאוד מתאפשר, כי אשתי לא באותה מדינה אפילו. בוא נעבור לגל. גל, אני יודעת שהמזוודות כבר יצאו מהבוידן, ואת ממש על הקו, וחתו לכלב, אני לא זוכרת, כן עובר, לא עובר. מה המטרה שלך? מה המטרה העיקרית? מה את רוצה להשיג מהמעבר שלא השגת מהארץ? אז האמת שאצלנו הסיפור הוא קצת הפוך. אנחנו התחלנו בסיליקון ואלי, בגלל זה גם המבנה של החברה שלנו הוא כזה, שחברת האמי אמריקאית, בלי היפוכי שרוול שבדרך כלל עושים בהמשך. ובגלל הקורונה חזרתי בעצם לארץ. ומאז יוני האחרון, אני אגיד שפחות או יותר העולם כזה מתחיל לחזור לשגרה, אז באמת, כמו שאסף אומר, זה פעם בחודש להיות על מזוודה ולטוס. אני חושבת שבעיקר הפוקוס משתנה, זאת אומרת, אסף ציין את זה טיפונת, שאתה נמצא פה בעיקר מנכלים טכנולוגיים, נורא קל לנו להישאב בטכנולוגיה, וזה גם נורא נדרש בשנים הראשונות של החברה. ואני חושבת שהמיינדסט הזה שהוא משתנה, שאתה נמצא, אצלי זה ספציפית בוואלי, כי באמת אתה מרגיש את כל העניין של ההשקעות, ואת המסתכל על גדילה ומסתכל על חברות גדולות יותר, ובאמת מתחיל להיות נטוורק שהוא קצת שונה מהנטוורק שיש פה, ויכול להיות שזה חשוב קדימה לחברות, זה באמת החברים פה יוכלו להגיד לי. אז אני חושבת שזו הסיבה, זאת אומרת, שחשוב להיות שם. זה לא שזה בלתי אפשרי, כן? כמו שאמרתם קודם, יש את וויקס, ויש עוד חברות נפלאות גדולות אחרות,
הכל שאלה באמת של מה מסתדר לך. אני כן דווקא בעד לעבור לוואלי, זאת אומרת, ברגע שזה גם מתאפשר, אז באמת חוזרים להיות על מזוודות, הכלבה עברה בדיקת נוגדנים, היא יכולה תכף לעשות, לרדת מהארץ לוואלי. וכן, זאת התוכנית באמת להמשך. נוגדני כלבת, לא קורונה, גם נוגדני כלבת, כן. הכלב שלי לא עבר בדיקת נוגדנים, כי הוא גור, ואני מספרת לכולם שהוא לא עבר בדיקת נוגדנים, אומרים לי, מה, הכלבים עושים בדיקות קורונה עכשיו, אז לא, נוגדני כלבת, כן. אז כן. טוב, אז רגע שיהיה בהצלחה. אז בוא נעבור לאורן, שכבר שנתיים בוואלי, ואורן, מה הדבר הכי משמעותי שקרה לך מאז שעברת? אז אני רק אגיד לפני שאני אלך על השאלה, שאני חושב שזה מאוד משנה פר חברה. אם הייתה לי חברה שמאוד דיפ-טק ומוכרת לכל העולם, לארצות הברית, אירופה ואסיה באותו זמן, אז כנראה זה היה שיקול אחר לא להיות פה. אבל אצלנו אנחנו חברה של קונסומר, יש לנו שני שווקים, שוק ישראלי ושוק אמריקאי. שוק האמריקאי הוא בערך פי 600 מהשוק הישראלי בגודל. אז, וזה מוצר קונסומר. אז להיות פה, להיות קרוב ללקוחות, להיות קרוב לשותפים, להבין את הז'רגון ולדבר עם כולם, זה פשוט, זה יתרון עצום. ובמיוחד שבונים, שהחברה גודלת מאוד מהר, אז, וצריכים לבנות שדירת הנהלה חזקה, כנראה הרבה יותר קשה לגייס טלנט מקומי שאתם בישראל. אני יכול לספר לכם שיש לנו צוות, ככה הצידה במה מוסגר, יש לנו צוות R&D בישראל, ואנחנו עכשיו בונים צוות דאטה, ואנחנו הגענו למסקנה שאנחנו צריכים איש דאטה בארצות הברית, שהראש צוות דאטה יושב בישראל, ואנחנו מאוד מתקשים עם הגיוס הזה, כי אנשים פשוט לא רוצים שהמנהל שלהם יהיה בישראל. אנשים לא רוצים שהמנהל שלהם לא יהיה לידם. זה פשוט, זה מוריד הרבה גישה לטלנט. זה לא נגד ישראל, זה פשוט לא באותו מקום שהם נמצאים. אז בשנתיים האחרונות יסמין שאלה, אנחנו עברנו תוך כדי בית 8, כשאני עברתי לפה בחברה היינו לדעתי 17-18 אנשים, והיה לנו מחזור חודשי של אולי 200-300 אלף דולר בחודש, היום אנחנו צפון ל-3 מיליון דולר בחודש ומעל 70 איש בחברה, כשעברנו גייסנו 6 מיליון דולר, היום כבר מעל 83 מיליון דולר גיוסים, ואני לא חושב שהיינו יכולים לעשות את הדברים האלה מישראל. לא בגישה למשקיעים, בשיחות בקאז'ואל של, אנחנו באותו טיימזון, אז אני עולה לשיחות בוואטסאפ, בהתראה מאוד קצרה, ולהבין את הלקוחות, את הקשיים שלהם עם הבנקים, והרגולציה, כי אני חווה אותם בעצמי, ואני מכיר את הדברים האלה, יותר קרוב לשוק, וגם הכי חשוב, לגייס את האנשים הכי טובים שאנחנו יכולים למצוא, ולגייס את האנשים האלה, עבור החברה הספציפית שלנו, כשאני לא הייתי נמצא פה ולהגיד להם אתם תדווחו אליי, תדווחו לסי-לבל אחר שלא נמצא פה כשאנחנו נמצאים בישראל, זה היה לא אפשרי. אבל כן, אנחנו חווינו וחווים הרבה מאוד קשיים עם הצד של המוצר ושל ה-R&D שמפוצל רובו בישראל, ועכשיו עשינו שינויים שם בגלל זה של תקשורת. יש הרבה אתגרים בחברה שעובדת על פני כמה time zones או אפילו חלקית רמוט, שחברות שנמצאות במקום אחד לא צריכות להתמודד עם הקשיים, האלה. אז יש קשיים, אבל הספציפית הבורק OTB, לא היינו מגיעים לכל הגדילה המהירה שלנו בכל ההישגים האלה, אם לא היינו בונים, אם אני לא הייתי פה, והיה מאפשר לבנות פה צוות מאוד מאוד חזק, שיגדיל את החברה בשנתיים האחרונות, גם תוך כדי קוביד. ונשארו לנו על הפאנל, לפני שניתן לעמי לתת דבריו, ושני נוטשים את סיליקון ואלי, אחד דור שאחרי שנתיים בסיליקון ואלי ירז את המזוודות, ועבר בחזרה לישראל, ודורון שאחרי כמה שנים עבר לאוסטין. ארבע, בדיוק השבוע חגגנו 4 שנים בארצות הברית, ועברנו לאוסטין לפני 3 חודשים. אוקיי. אז אני רגע אחד, אני אגיד משהו לגבי המעבר לארצות הברית. אני חושב שהמעבר לארצות הברית הוא לא מאסט. יש יזמים שבנו חברות מפוארות מישראל ובגבולות ישראל, ועשו את זה עם טראבל ועם כל מיני כלים אחרים, או היו לתקופות מסוימות בארצות הברית, בניו יורק או אפילו בווסט קוסט. אני חושב שהוא כן נותן הרבה מאוד ערך, אינקרמנטלי אמנם, אבל עדיין נותן הרבה מאוד ערך. זה בא לידי ביטוי, קודם כל, בזה שהמנכ״ל יושב בארצות הברית ובביי אריה, החברה הפכה בבת אחת לגלובלית. לא צריך להסביר את זה, לא צריך להוכיח את זה לאף אחד,
החברה היא אפקטיבית גלובלית, הנוכחות של מנכ״ל בארצות הברית ובאופן ספציפי בווסט קוסט בעצם נותנת מרחב מאוד גדול של טריטוריות שאפשר לחלוש עליהם משני האזורים האלה, מישראל ומהסיליקון ואלי, וזה עוזר בכל דבר, זה עוזר בגיוס טלנט, זה עוזר בפגישות עם משקיעים, זה עוזר בפגישות עם לקוחות, כשאתה חי בארצות הברית, אז כל דבר באקוסיסטם של סטארט-אפים, יזמים, קרנות הון סיכון ולקוחות, נמצא במרחק של כוס קפה רבע שעה מהבית, ועד טיסה של 3 שעות. וזה מאוד מאוד משמעותי, לא משנה באיזה תעשייה אתה. כמובן שבהתאם לתעשיות השונות ובהתאם לשווקים שבהם אתם מסמנים יעדי צמיחה אסטרטגית, אז המיקום של המנכ״ל יכול לעזור יותר. אני יכול להגיד לפחות לגבי Stream Elements, שהיא חברה שמאוד מעוגנת בקריאטור איקונומי ובתרבות של קונטנט קריאטורס וגיימרים, אני חושב שבחיים לא היינו מצליחים לבנות את הצוות המדהים שיש לנו היום בארצות הברית, אם אני לא הייתי יושב בארצות הברית. זה אומר אנשי מחירות, זה אומר אנשי מוצר, זה אומר דבר עם עיתונאים, הנוכחות של בן אדם במקום, בטח של מנכ״ל של סטארט-אפ, שהוא בהגדרה אישיות שפולטת המון אנרגיה לחלל, זה משהו שמייצר אימפקט באופן כמעט טבעי. ואם אתה נמצא בארץ, זה הרבה יותר קשה לייצר את האימפקט הזה, כי לישראל יש את החסמים שלה, גם מבחינה תרבותית, גם מבחינה תקשורתית. זה לגבי זה. לגבי ההחלטה לעבור לאוסטין, אז Stream Elements עברה שינוי דרמטי במהלך חצי שנה האחרונה, עשינו חילופי מנכ״ל, שמנו את גיל הירש, שחלק מכם מכירים אותו בתור אחד ממובילי המוצר החזקים בארץ, הכנסנו אותו בתור מנכ״ל לנהל את המשרד בישראל, ואני חושב שקורונה מהבחינה הזאת פרצה הרבה מאוד מגבלות של גיאוגרפיה שאי אפשר היה לפרוץ קודם. סתם כדי לסבר את האוזן, Stream Elements סגרה 100 מיליון דולר ממשקיעים במהלך השנה האחרונה שלא פגשתי אפילו פעם אחת פיזית, לא לפני ההשקעה וגם לא אחרי ההשקעה, לא מאז ההשקעה. וזה משהו שאני לא הייתי מדמיין שיכול לקרות לפני 3 או 4 שנים. אז העולם קצת השתנה וזה היום באמת יותר קל לבנות חברות מכל מקום, ועדיין אני חושב שלנוכחות בשוק האמריקאי ובסיליקון ואלי באופן ספציפי יש חשיבות בשלבים המוקדמים של החברה. תודה. דור, בוא נעשה משהו קצר, ואז אמי נתן לך בסוף, אתה תספר איזה חוויה שלך מהבאץ' ונגמור את הדיון. בזמן. ממש בזריז. קודם כל, חזרתי מהוואלי מסיבות של החברה. לא כשאני חושב שזה לא יעיל. אני חושב שדורון אמר בסוף את החלק החשוב, לסגור סיבוב של 100 מיליון דולר בלי לפגוש את המשקיעים, זה גם בגלל שסיבוב של 100 מיליון דולר הוא כבר דברים יותר מוחשיים, מדידים, ובארלי סטייג' יש לזה משמעות הרבה יותר גדולה. אני מאוד שמח על המעבר, אפילו קצת עצוב שאני לא שם לפעמים, אבל האימפקט הוא אדיר. אני רק אגיד שאנחנו סטארט-אפים, וכל מדברים כאילו שאנחנו, כל מה שאנחנו עושים מיוחד, אבל סך הכל גם חברות שמסתכלות על תהליכים אסטרטגיים, לשים בן אדם בגיאוגרפיה, זה החלטה אסטרטגית. אני חזרתי לארץ, ואנחנו הבנו שותף שלי שאחראי על המחירות לאוסטין. דרך אגב, דורון, נחבר אתכם. תעשה לי חיבור. הצורך להיות בגיאוגרפיה, יש לי מישהי מנהלת בחירה שהיא אחראית על רגולציה, אצלנו זה עניין משמעותי, אז להיות ב-DC זה אחרת מלהיות בכל מקום אחר למי שאחראי על רגולציה בשוק האמריקאי אצלי. זה החלטות אסטרטגיות, לשים מנכ״ל בוואלי, בעולמות של פאנדריזינג, של BD, זה עולם אחר, בלי השוואה, ויש לזה מחירים, גם על זה אני יכול לדבר במי שרוצה בפרטי, יש לזה מחירים ברמת הניהול של החברה בארץ. מהמם, אנחנו לקראת סוף הזמן, אמי, אני אתן לך לחלוק אנקדוטה אם אתה רוצה מהמחזור, או משהו שקרה אחרי איזה חוויה, ככה לסכם, עשינו פה דיון, קצת דיברנו על מה זה אייקון, דיברנו על מה זה SV101, וקצת דיברנו על אם לעבור עם המזוודות, אם להרוז ולנסוע לשם, או להרוז ולנסוע בחזרה או לאוסטין. כל אחד עם הכיוונים שלו ועם השיקולים שלו, ואני חושבת שכל מי ששומע ויש לו עוד שאלות, גם לגבי המעבר וגם לגבי האפליקיישן והתהליך, מוזמן לכתוב אלינו, אליי או לג'סיקה או לאחד מהפנליסטים שלנו. אז אמי, בוא תן לנו איזה סיפור טוב לסיום. אני התקשרתי כדי לתמוך ולחזק, אז אני תומך ומחזק. מה שרציתי, אם כבר נותנו לי לדבר, אני מאוד ממליץ על SV101, אני מניח שדיברתם על זה, אבל יש פה
אני אציין שני מרכיבים מרכזיים, ומה משהו קטן שאני הרווחתי מזה. יש את התוכנית עצמה שהיא מצוינת, ואני שמח שהיא חוזרת לוואלי, וזה פשוט נהדר, ואתם מאוד תהנו מזה, אבל אני עוד יותר ממליץ על הקומיונטי של SV101, זה מקום, כשאני הצטרפתי לתוכנית, אני חשבתי שאני מכיר הרבה אנשים, ושאני מקושר, ואני חייב להגיד שמאה שהצטרפתי לתוכנית, אני הייתי בבית 5 יחד עם דורון, אני זוכר את השיח של הפיבוט, כל יום היה פיבוט חדש, עשינו איזה 12 פיבוטים בשבועיים. אז מאז ועד היום הכרתי כל כך הרבה אנשים מעולים, שאני לומד מהם כל הזמן, ויכול לחלוק איתם אתגרים וחוויות קלות כקשות, וזה פשוט אחת הקהילות הכי טובות שיש בין ישראל, ניו יורק והסיליקון וואלי. אז אני התקשר, אני באתי רק כדי להמליץ, אני מאוד ממליץ אם זה לא היה ברור עד עכשיו. עמית, תודה, ואני חושבת שזה גם תסתכלו על הפאנל, כאילו איך באמת מנכלים מאוד מאוד עסוקים של חברות באים, ואפילו עמי שלא היה אמור לבוא לפאנל, בא בזמנו, בשבע בערב, עם כל הדברים האחרים שאתה יכול לעשות עכשיו, עמי, רק כדי לתמוך, כל דבר שאנחנו מבקשים תמיד קופצים ורוצים לעזור, לא רק אחד לשני, גם לנו, גם לכל הקהילה. אני אוהבת אתכם, אני שמחה שאתם פה, ממש כיף לי שיהיה לנו עוד מחזור 11, ומחזור 11 אני מתרגשת שאתם כאן, וכמובן המון תודה לצוות המדהים של אייקון, לג'סיקה שמנהלת את תוכנית SV101, לחלי ה-CMO שלנו, לנועה CMO ו-Head of Strategy, למיטל וליאת שנמצאות בסניף בארצות הברית, ולנועה טופז שהצטרפה אלינו השבוע, יש לנו רכש חדש גם באייקון, אז כן כן. נכון, אז יאללה, זה היה כיף שאיתנו, אסף שם את האימייל שלו בצ'אט, אתם יכולים למצוא את האחרים בדרכים אחרות, אבל גם אתם מוזמנים לשים בצ'אט. ג'סיקה זה ג'סיקה את icon.sv.org, בטח קיבלתם ממנה גם זימון, שוב, כל שאלה לג'ס. המון המון תודה, היה כיף להעביר איתכם שעה, ושיהיה לכולם המשך יום מדהים. תודה רבה. תודה רבה. בהצלחה לכולם. ביי, תודה. ביי. נשאלו רק אנחנו, בדקתי מי זה. כן, איזה קטע.